ברוכה הבאה לשיעור מספר 2. שנות העשרה. שנות העשרה היו שנות המשבר, מלחמת העולם הראשונה, התקוממויות ומהפכות בכל רחבי אירופה, והאופנה חוזרת למסורת של חצאיות רחבות עם שכבות תחתיות מרובות, קרינולינות לעת מלחמה קראו להם. גם אלמנטים בהשראת מדים מתקופות שונות פופולריים מאוד, וגם חומרים בעלי תכונות כמו עמידות לאורך זמן, נוחות, חימום ורב שימושיות. בשנות העשרה המגמה הפופולרית היא אכן לבחור בבדים נוחים יותר. למשל ב-1916 יצא מגזין ווג עם חליפת שני חלקים בעיצובה של שנל. לראשונה חליפת שני חלקים שעשויה מבד ג'רזי, זה היה חידוש מטורף לבגדי יום. הבגדים אז התחלקו לקטגוריות מאוד מאוד ברורות. מה שמקובל היה לבגדי ספורט, בשום פנים ואופן לא היה יכול להיראות כבגד יומיומי ברחוב, ובטח שלא בסביבה מכובדת כמו סביבת עבודה או סביבה של טיולים או ביקורי יום של נשים מכובדות. זה לא היה יכול לקרות. גברת שנל הייתה נועזת גם בצעירותה וגם לאורך כל חייה, ובעצם חידשה חידושים רבים בעולם האופנה. היא זאת שהכניסה את הבד ג'רזי, שהוא במקור בד אנגלי, הכניסה אותו לשימוש נרחב מאוד שעד היום אנחנו מתפעלים, ויש היום אופציות שונות ומגוונות של ג'רזי ועיבודים שונים. באמת בד נפלא שנמצא בשימוש מאוד מאוד נרחב מאז, זאת אומרת כ100 שנים מאז המצאתה של שנל להשתמש בו לחליפות. לאחרונה דרך אגב הגרסה המחויטת של חליפות מבד ג'רזי חוזרת ובגדול לעולם האופנה הנשית, וזאת מגמה מבורכת כי באמת מכל הבחינות הבד הזה עונה על המון דרישות של החיים המודרניים. הוא גמיש, הוא סופג, הוא עמיד לאורך זמן, הוא מחזיק את הצורה שלו, יחד עם זה הוא רך, פשוט בד נפלא בהרכבים הנכונים, שכשרוב ההרכב הוא חומרים טבעיים הוא בד ממש נפלא. אחד הטרנדים כמובן זו תקופה שבין המלחמות, בין מלחמת העולם הראשונה לבין מלחמת העולם השנייה, תקופה של שפל כלכלי ותקופה של צנע במובנים רבים. זאת אומרת נשים רבות לא יכולות להרשות לעצמם בדים, וגם תעשיית הייצור של החומרים היא תעשייה דלה ותעשייה שלא נמצאת בשלבי ההתפתחות שלה, לא נמצאת בשיא, רחוקה מלהיות בשיא, ונשים רבות מחפשות דרכים למחדש את הבגדים הקיימים, למחדש אפילו את הבגדי צבא של בני זוגם, ולכן טרנד המיליטרי מקבל ריכוך, מקבל טוויסט בבגדים הנשיים, אלמנטים מטרנד המיליטרי כמו כותפות, כיסים למיניהם ומקומות אחסון שונים בבגד בדמות כיסים באמת מכל מיני סוגים ובכל מיני מקומות נכנסים לאופנה, ואלה הם מגמות שאנחנו יכולים לראות עד היום. גם היום יש לנו את הטרנד מיליטרי הזה שחוזר בכל מיני וריאציות, גם כבחירה של חומרים, גם כבחירה של גזרות וגם כבחירה של אלמנטים. בעיקר גם היום יש לנו ז'קטים מיליטרי, יש לנו את מכנסי קרגו ששואפים השראה דווקא בבגדי הערב. הדמיון הרב והשאיפה לפאר מסמלת רצון לברוח מהמציאות, אסקפיזם שמוכר לנו גם מחיינו היום. מעצבים מושפעים מבגדי מחול ותיאטרון וגם ממלאכות יד מסורתיות כמו רקמה, סריגה, שזירה
אפליקציות למיניהם, וגם מלאכות יד מסורתיות שהם אימצו מאותן התרבויות שהם לקחו מהם את ההשראה. מעצב אופנה מאוד מפורסם של אותה התקופה, פול פוארה, הוקסם מקימונו כבגד מסורתי יפני, ובעצם ההתקסמות שלו מהקימונו מלווה אותנו עד היום. היום כל הווריאציות של כל הבגדים שמזכירים לנו חלוקים, כל הווריאציות של בגדי מעטפת למיניהם, הם התחילו, המקור הראשוני שלהם היה למעשה קימונו של פול פוארה שהביא אותו לאופנה המערבית. עכשיו בתור דוגמה נהדרת לתלבושות מאותה תקופה, לשחזור תלבושות כמובן, אתם תראו קטע ממש קטן מהסרט הנהדר טיטניק. אני מאוד ממליצה לראות לבעלות עצבים חזקים לפחות. הסרט באמת, מעצבת התלבושות דבורה לין סקוט זכתה בין היתר בפרס אוסקר על עיצוב התלבושות ב-1997 לסרט הזה, והסרט באמת שווה. התלבושות, יש מלא פנטזיה, מלא דמיון, אבל יש נאמנות מאוד יפה ומאוד נכונה לתקופה, דבר שלא מתקיים בכל סרטי הסרטים שאמורים להיות מבוססות על תלבושות היסטוריות. יש לכך סיבות, ויש המון סרטונים ביוטיוב בנושא, זאת אומרת לפעמים הסיבות הן מצדקות, לפעמים הסיבות הן פחות. טיטניק הוא דוגמה טובה לסרט שיש בו נאמנות, איזון נכון, נקרא לזה איזון נכון בין נאמנות לתלבושות מהתקופה לבין דמיון של מעצבת שמתאימה בעצם את התלבושות לדמות, שזו המשימה העיקרית שלה. אז תהנו. And it really was.